ערב טוב. ערב טוב לקהילת אפק וראש הנקרה. הערב, ה' באייר תשפ"ד, התכנסנו לציין בטקס מעבר את סיומו של יום הזיכרון לחללי צה"ל ונפגעי פעולות האיבה, ולפתוח את יום העצמאות ה-76 של מדינת ישראל. אנו מתרגשים לארח פה אצלנו על הדשא את חברי, חברות וילדי קיבוץ ראש הנקרה, המפונים מביתם כבר 7 חודשים. תודה. תודה שבאתם להיות איתנו, זוהי זכות גדולה עבורנו. השנה בערב זה לא יהיו חגיגות ולא תהיה תרועת ניצחון. שנת 2023 תיחשב קרוב לוודאי כקשה והמאתגרת ביותר שחוותה מדינת ישראל מאז מלחמת העצמאות. מדינת ישראל נמצאת כבר מעל לחצי שנה בימים של חירום ולחימה, מאז פרצה מלחמת חרבות ברזל ביום שבת, 7 לאוקטובר, בוקר שמחת תורה. מתוך האסון הנורא וסיפורי הזוועה, התחילה לקום ולהופיע דמותה היפה של החברה הישראלית. אזרחים ואזרחיות שברגע האמת, ללא היסוס, שמים במרכז את ערכי התרבות ההדדית, הדאגה לזולת וההתגייסות המוחלטת. מעל לכל אלה בולטת ההירתמות המדהימה של הדור הצעיר, ונכונותו לקחת אחריות על גורל המדינה, אל מול האתגרים העצומים ששנת 23 העמידה. במערכה על הדמוקרטיה, בהתגייסות הטוטלית למאמץ המלחמתי, ובפרץ ההתנדבותי ששוטף את הארץ מאז. כמו יפה הבלורית והתואר ששזורים באתוס הגבורה שלנו כבר 76 שנה, מתייצבים בימים אלו אנשים ונשים בכל הגילאים, העדות, העמדות והדתות, בהתגייסות חלוצית מסוג חדש. להנפת הדגל אל ראש התורן מוזמנים האחים יונתן, נועה ואילון אטלס. יונתן, צעיר בקורס בחיל האוויר. צוער. נועה, חיילת בסדיר, מדריכת הפעלת אש בבסיס צאלים, ואילון מתנדב בכבאות והצלה חיפה. אני מזמינה את עליזה, ענת וצליל. עליזה, חברת ראש הנקרה ואימא של אוהד שומרוני, בן זוגה של צליל שמריה, בת אפק, ואת ענת שמריה, חברת אפק, אשת חינוך ואימא של צליל. צליל, אוהד ושני ילדיהם חיים בקיבוץ ראש הנקרה, ולפני מספר חודשים הגיעו כמשפחה מפונה אלינו לאפק. התכנסנו כאן 2 קהילות, קהילת ראש הנקרה וקהילת אפק, כדי לציין ולזכור שיש לנו מדינה אחת עם קהילות מגוונות, לחזק את הביחד ולחבק את מי שדומה לי כמו אפק וראש הנקרה, ולחיות לצד השונים מאיתנו כמו מפוני ראש הנקרה, שיושבים היום בתוך פסיפס אנושי אחר ומגוון במקומות שונים. החיבור של שתי הקהילות נולד בטבעיות מעצם העובדה שצליל היא בת מפונה
ואנחנו חולקים ספתאות משותפת באהבה גדולה. תודה. כשם ששתי המשפחות, שמריה ושומרוני, התחברו בטבעיות, כך משפחת אפק פתחה את ליבה וחיבקה בנדיבות וברוחב לב את משפחת ראש הנקרה. הנתינה והחיבוק הם אור בתוך הימים המאתגרים והמורכבים האלו, ובתוך כך זכינו כולנו לממש בפועל ערכים של קבלה, נתינה, שיתופי פעולה, עזרה הדדית ואחדות. בשם קהילת ראש הנקרה, אני רוצה להודות לכל בית אפק, בתקווה שבשנה הבאה נחגוג יחדיו בבית בראש הנקרה. בעבורנו, נושאות המשואה שלנו הערב הם שתי ועדות התרבות והעומדות בראשן, ועל כך תודות גדולות. ולסיום, נייחל לשיבה הביתה של כל החטופים, החיילים וכמובן המפונים. השיר ארץ ארץ הוא פזמון ישראלי שנכתב והולחן על ידי שייקה פייקוב ובוצע על ידי הזמרת אילנית בשנת 1976. השיר מוגדר כשיר אהבה תמים לארץ ישראל. אני מזמינה לבמה את שירלי ממן מקיבוץ ראש הנקרה. ארץ, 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 ארץ תחולנה, והשמש לה כדבש וחלב. ארץ בה נולדנו, ארץ בה נחיה, ונשב בה יהיה מה שיהיה. ארץ שנוהר, היא לנו אם ואב, ארץ של העם, ארץ לעולם, ארץ בה נולדנו, ארץ בה נחיה, יהיה מה שיהיה. ארץ, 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 ים אל מול החוף, ופרחים וילדים בלי סוף. בצפון כנרת, בדרום חולות, ומזרח למערב נושק גבולות. ארץ שנוהר, היא לנו אם ואב, ארץ של העם, ארץ לעולם, ארץ בה נולדנו, ארץ בה נחיה, יהיה מה שיהיה. ארץ, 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 ארץ התורה, את מקור האור ושפת האמונה. ארץ, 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 ארץ יקרה, אין הבטחת שאין זו אגדה. ארץ שנוהר, היא לנו אם ואב, ארץ של העם, ארץ לעולם, ארץ בה נולדנו, ארץ בה נחיה, יהיה מה שיהיה. ארץ שנוהר, היא לנו אם ואב, ארץ של העם,
טקס הדלקת המשואות מוקדש השנה ליחידים, לקבוצות ולרעיונות, אשר מבטאים באופן מעורר השראה את עצמאות מדינת ישראל בשנה מיוחדת זו. את האחריות ואת המחויבות שיש לנו כעם וכאזרחים בעלי שותפות גורל. יעלו ויבואו מדליקי המשואות. תעלה ותשיא מירב יהודאי משואה ראשונה לכבודן של קהילות ראש הנקרה ואפק. בבוקרו של יום אותו היינו אמורים לסיים בשמחה, בריקודים ובהקפות, רגע אחרי פרשת וזאת הברכה ורגע לפני בראשית, בדיוק שם חווינו כמדינה וכעם את האסון הקשה ביותר שפקד אותנו מאז עצמאותנו הנוכחית. קהילות שלמות נרצחו באכזריות בלתי נתפסת, קהל חוגגים ורוקדים נטבח בסתניות מרושעת. מאות אזרחים, מתינוק ועד קשיש, נחטפו למנהרות הגיהנום, ויישובים שלמים בגבולה הדרומי והצפוני של ישראל הוגלו ממקום מושבם. כולנו עוברים תקופה מורכבת ומאתגרת, משתדלים ככל שניתן לנווט את הספינה האישית, המשפחתית והקהילתית לנתיב המתאים ביותר בכל רגע. כולנו חווים את אותה שבת ארורה ואת המלחמה, כולנו כואבים, כולנו פצועים. מתוך הזעזוע הקשה הנצו פרחים צבעוניים שקישטו את המרחב החברתי והלאומי שלנו. קהילות שלא היה ביניהן כל קשר מלבד פגישות נציגים במליאת המועצה, פתחו ליבן והושיטו ידיהן לתמוך ולעזור לקהילות המפונות. קהילת אפק בחרה לחבק ולשתף את קהילת ראש הנקרה בטקס ערב יום העצמאות ואף לשזור אותנו בתכניו. בחירה מרגשת, מאוד לא טבעית, אך מאוד עוצמתית. בחירה של קהילה יציבה עם בית חזק, שמחליטה לא לעמוד מנגד ולאפשר לקהילה ללא בית להרגיש בבית. נזעק כעת את מה שלא הספקנו אז. חזק חזק ונתחזק. ונייחל לחזרתם הביתה של החטופים, להצלחתם ובריאותם של חיילינו, ולשובנו הביתה בראש מורם. בשנת ה-76 לעצמאות מדינת ישראל, אני, מירב יהודאי מראש הנקרה, מדליקה משואה זו לכבודן של קהילות אפק וראש הנקרה, ולתפארת מדינת ישראל. תעלה ותשיא בלהה סיני משואה שנייה ממבנה חרדל, לכבוד רוח ההתנדבות והנתינה. כמו נבל גדול בעל 1000 מיתרים שמנגן. עוברים עלינו, ועלינו להתכונן לימים קשים לא פחות. אנחנו ננצח את המלחמה הזאת ונפעל כדי לבסס את הסיפור של הערבות ההדדית, וזהו סיפור שלא יוגדר על ידי זרים ואויבים, אלא על ידינו מתוך תחושת אחריות ואכפתיות. עד כמה שהמצב מאתגר ומעורפל, נדרש מבט על היקפי העוצמות הטובות והחיוביות שזורמות עלינו ובינינו. מלחמת חרבות הברזל הבליטה את ערך הרעות אשר מלווה את מדינת ישראל. מראשית ימיה ישנן דוגמאות אינספור לעשייה חברתית מרגשת ותרומה של יחידים, קהילות וארגונים לשורדי היום הנורא, לפצועים, למפונים ולכוחות הביטחון ועוד. זהו ערך ההתנדבות אשר נעשה מרצונו החופשי של האדם, ללא תמורה חומרית או אחרת. בשנת ה-76 לעצמאות מדינת ישראל, אני, בלהה סיני מאפק, מדליקה משואה זו לכבוד רוח ההתנדבות והנתינה ולתפארת מדינת ישראל. יעלו ויסיעו מורן יעקובוביץ' ושלומי יהודאי משואה שלישית לכבוד כיתות הכוננות
וצוותי הצח"י היישוביים. גם ממרחק של מאות קילומטרים מיישובי הדרום, את הלם פרוץ מתקפת הפתע של 7 באוקטובר לא נשכח מאז ועד היום. אנו מצויים בעיצומם של אתגרים ייחודיים בהגנה על ביתנו בגבולה הצפוני של מדינת ישראל. ניסיונות חדירה, רקטות, טילים ואזעקות אין ספור ממחישים לנו, כמו לרבים ביישובי העימות, ששמירה על הבית אינה סיסמה בלבד, אלא חובה אישית וזכות גדולה. אנו חיים בארץ אחת, והאחריות על העצמאות שלנו היא של כולנו בידינו. בכל גבולות הארץ ובתוך המדינה ממשיכים חברות וחברי כיתות הכוננות ובעלי התפקידים בצוותי החירום והחוסן להתמודד חודשים ארוכים עם משימות מגוונות עבור כולנו, עבור הארץ שלנו. זו המלחמה על הבית, זה המאבק שלא תם להיות עם חופשי בארצנו. בשנת ה-76 לעצמאות מדינת ישראל, אנחנו, שלומי יהודאי ומורן יעקובוביץ' מראש הנקרה, מדליקים משואה זו לכבוד כיתות הכוננות וצוותי הצח"י ביישובים בכל הארץ ולתפארת מדינת ישראל. השיר "לו יהי" שכתבה והלחינה נעמי שמר הפך לאחד מסמליה של מלחמת יום כיפור. זהו שיר תקווה ותפילה שהפך לאחד מנכסי צאן ברזל בתרבות הישראלית. אני מזמינה לבמה את חן אסולין וליאור שני, אליהן הצטרפו ילדי המקהלה. עוד יש מפרש לבן באופק מול ענן שחור כבד, כל שנבקש לו יהי. ואם בחלונות הערב אור נרות החג רועד, כל שנבקש לו יהי. לו יהי, לו יהי, אנא לו יהי, כל שנבקש לו יהי. לו יהי, לו יהי, אנא לו יהי, כל שנבקש לו יהי. בפי, כל שנבקש לו יהי. אם נפשך למות שואלת מפריחה ומאסיף, כל שנבקש לו יהי. לו יהי, לו יהי, אנא לו יהי, כל שנבקש לו יהי. בקול ענות אני שומע קול שופר וקול תופים, כל שנבקש לו יהי. לו תשמע בתוך כל אלה גם תפילה אחת מפי, כל שנבקש לו יהי. לו יהי, לו יהי, אנא לו יהי, כל שנבקש לו יהי. בתוך שכונה
גדול, כל שנבקש לו יהי. זה סוף הקיץ, סוף הדרך, תן להם לשוב הלום, כל שנבקש לו יהי. ואם פתאום מזרח מאופל על ראשנו אור כוכב, כל שנבקש לו יהי. אז תן שלווה ותן גם כוח לכל אלה שנאהב, כל שנבקש לו יהי. לו יהי, לו יהי, אנא לו יהי, כל שנבקש לו יהי. לו יהי, לו יהי, אנא לו יהי, כל שנבקש לו יהי. יעלה וישיא, אביהו שמיין, משואה רביעית, לכבוד נשות ואנשי המילואים וכלל כוחות הביטחון. ב7 באוקטובר עזבו מאות אלפי ישראלים מתוך אחריות ואכפתיות את המשפחה, החברים והעבודה ויצאו להגן על המולדת. למעלה מ200 ימים והרוח אינה שוכחת. אלפי משרתים ומשרתות במילואים, בחזית ובעורף, גדודים וחטיבות, שחוזרים שוב ללחימה בכוחות מחודשים ובשורות מלאות. מפקדות שמלאות בטובי בנותיה ובניה של הארץ הזו, אנשי מילואים שמתדפקים על הדלתות וקוראים, הנני, שלחני. ציבור המילואימניקים מורכב מכל גווני הקשת, מאנשים הנעים במעגלים חברתיים שונים ונבדלים זה מזה בשאיפותיהם, בצורכיהם ובאורח חייהם. אך החברות האמיצה הנרקמת בטנק, במערב, בחמ"ל ובכל מקום שצריך אותם לא תסולה מפז. בשנת ה-76 לעצמאות מדינת ישראל, אני, אביהו שמיין מאפק, מדליק משואה זו לכבוד נשות ואנשי המילואים וכוחות הביטחון ולתפארת מדינת ישראל. יעלו ויסיעו גדעון ואילאי לוטם, משואה חמישית, לכבוד ענפי החקלאות בצומח ובחי ועובדי האדמה. אחרי שפרצה המלחמה, כולנו הבנו עד כמה החקלאות הישראלית קריטית וכמה חשובה התמיכה בחקלאים. דורות על גבי דורות מטפחים פה תוצרת ישראלית כחול לבן, מהשדות והרפתות בעוטף ועד המטעים והלולים בגליל.
כדי ששרשרת החקלאות הישראלית תוכל להמשיך. הלחימה בצפון הציבה אתגרים לא פשוטים עבורנו החקלאים. הגישה לשדות ולמטעים הוגבלה ואף נאסרה בחלק מהמקרים. עובדים זרים עזבו את המדינה בשל החשש הביטחוני, והאתגר להפקת התוצרת היה גדול מאי פעם. למרות הסיכון והמורכבות, המשכנו במסירות בעבודת האדמה, בטיפול בבעלי החיים, על מנת לספק ביטחון תזונתי לאזרחי ישראל, לשמור על האדמה ולהמשיך, כפי שכתב אלתרמן, לעורר אהבה וכבוד וחיבה וקנאה לתוצרת הארץ. בשנת ה-76 לעצמאות מדינת ישראל, אני, גדעון לוטם, לראש הנקרה, מדליק משואה זו לכבוד ענפי החקלאות, בצומח ובחי ועובדי האדמה, ולתפארת מדינת ישראל. תעלה ותשיא, הילה יגר, משואה שישית, לכבודם של בני ובנות הזוג של כוחות הביטחון, המשפחות וכל העורף האזרחי. בצד אירועי הטבח והחורבן, זכינו לראות גם אינספור גיבורות וגיבורים שעזבו הכל והתייצבו כדי להגן על המדינה שהם כה אוהבים. כוחות הביטחון בסדיר, קבע ומילואים, אשר פועלים במסירות ונלחמים בגבורה, יכולים לעשות זאת רק בגיבוי ותמיכה של המשפחות בעורף. המסירות של מעגלי המשפחה הקרובה והתמיכה של הקהילה מסביב בונה את החוסן החברתי שלנו, ובזכותו קיימת הנכונות של רבבות לצאת בפתע מהבית, להתגייס ולהגן על עצמאות ישראל. זה אינו דבר מובן מאליו להמשיך לתפקד, להמשיך בקריירה, לטפל בילדים, לתחזק בית, וכל זאת תוך דאגה לחייל או לחיילת הרחוקים. אנחנו מצדיעים ומודים למשפחה הזאת. משפחה מתייצבת, משפחה מגויסת, משפחה מלכדת, משפחה טובה. משפחה אשר אינה בחזית, אבל כל כך נלחמת. בשנת ה-76 לעצמאות מדינת ישראל, אני, יגר הילה, מראש הנקרה, מדליקה משואה זו לכבודם של בני ובנות הזוג של כוחות הביטחון, המשפחות וכל העורף, האזרחים, ולתפארת מדינת ישראל. יעלו ויסיעו עמית קוטר ואלמוג כהן, משואה שביעית, להזכיר לכולנו את התקווה והעתיד. בואו ונזכיר לכולנו כי אנחנו חיות וחיים בארץ אחת, והאחריות על טובת כולנו היא בידינו. בתוך העצמאות שלנו נזכור את כוח הכלל והקהילה, ונפעל בתבונה וברגישות בכדי להפוך אותו לכוח מעצים ומחזק, עבור כולנו ועבור הארץ שלנו. בואו לא רק נעמיק בקושי, בואו נייצר כאן את התקווה. עלינו, הדור הצעיר, מוטלת החובה והאחריות לדאוג שתהיה כאן חברת מופת, לדרוש ביטחון וגבולות ברורים, לפעול לחברה משגשגת עם שוויון וזכויות פרט, להיאבק על מדינה דמוקרטית בעלת אופי יהודי ולחדור ללא לאות לשלום. אנחנו מבקשות מכאן הערב להפיץ את התקווה, את האמונה בהמשכיות העם היהודי, את הדבקות ברוח האדם. זה הצורך שלנו שלא להפסיק את המנגינה. מוכרחים להמשיך לנגן, מפני שאת המנגינה הזאת אי אפשר להפסיק. בשנת ה-76 לעצמאות מדינת ישראל, אנחנו, עמית קוטר ואלמוג כהן, מהפת, מדליקות משואה זו להזכיר לכולנו את התקווה ואת העתיד. לתפארת מדינת ישראל. כפי שניתן לראות, בתוך המציאות הקשה, הרוח הישראלית והטובה חזרה לפעום. אנו מבקשים מכאן לחבק את כל המשפחות השכולות, לגבות ולחזק את חיילי מפקדי צה"ל וכוחות הביטחון, ולאחל החלמה מהירה
לכל הפצועים בגוף ובנפש, ולא מפסיקים להתפלל ולקוות לשובם של כל החטופים. תודה לכל מדליקי המשואות ולכל מי שלקח חלק בטקס. בסיום הטקס אתם מוזמנים להתכבד, ובשעה 9 בדיוק נתכנס כאן לשיר כולנו יחדיו בשירת המונים ותקווה גדולה את השיר הביתה, הנושא תפילה לשובם של כל החטופים לאדמת ישראל ולחזרתם של כל היישובים המפונים ככלל וקיבוץ ראש הנקרה בפרט אל אדמת מושבם הטובה והשקטה. לשירת התקווה הקהל מתבקש לעמוד דום. תם הטקס.